שבוע טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו היום נפגשים כאן בצפת, בשיעור מיוחד שהכנתי. האמת שיעור שהיו לי שני שיעורים ככה במגירה. רציתי לדרוש שיעור מסוים, אני אדרוש אותו מחר בדימונה. את השיעור היום, אני ככה עשיתי עליו ניסוי כלים ברחובות, והשיעור יצא מדהים, אני מקווה שיצא כאן היום לא פחות. שם זה לא היה מצולם, כאן היום זה כן. ואת השידור הזה רואים בבית עשרות אלפים ועוד מאות אלפים בתקצירים שיצאו ממנו. והשיעור הזה חשוב לי, למה? כי הנושא הזה לא דיברתי עליו הרבה ב-11 שנה שאני מתעסק בזיכוי הרבים, והשיעור הזה הוא מאוד נצרך לתקופה שלנו. קודם כל, יש פה בחור, בן פורת יוסף, מתוק שבמתוקים, שקיבל אותי בסבר פנים יפות, שנתן לי את ההרגשה הכי טובה בעולם, שתודה שבאת. וזה הבחורצ'יק המתוק הזה שיושב כאן, שהשיעור הזה כולו לרפואתו, לרפואה השלמה שלו, שאחותו היקרה והאוהבת הזמינה את השיעור הזה ככה, בשביל שהשיעור הזה יטיב איתו, כי תורה היא מגנה ומצלה ומטיבה עם האדם תמיד. אז במיוחד כאן היום שהשיעור הזה הוא לרפואתך, השיעור הזה כולו לרפואת אריאל נועם, נכון? אריאל נוני בן ענת. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך רפואה וחיים, ישועה גדולה, שאני אזכה לראות את פניך המהירות אליי עד 120. מתוק אתה. אמרת לי שאתה מתרגש, תאמין לי, אני מתרגש יותר ממך. כשאני רואה יהודי כזה טוב, תאמין לי שזה עושה לי יותר טוב מאשר עושה טוב לך. ואני אגיד לך משהו. כשהכנתי את השיעור הזה, באמת שעמלתי עליו קשה. באמת. כי אחד, אני לא מרבה לדבר על הנושא הזה הרבה, ולצערי אני אומר, צריך לדבר עליו יותר. שנית, בתקופה שלנו, אנחנו מבינים שאנחנו חייבים את זה. כי בתקופה שנמצאים בה, במיוחד כאן, בצפת, שהמקום הזה בתשעה חודשים כמעט, קיבל הרבה פגיעות, או הרבה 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 הזקות, והרבה אנשים מפוחדים ממה יהיה, ואי אפשר לדעת מתי יתחיל להיות מה שמספרים לנו שיכול להיות ממש בקרוב. וזה לא רק על המלחמה, זה בחיים האישיים שלי, בחיים האישיים שלכם, בכלל ובפרט. אני קורא לך ליקוטי מוהר"ן, אני קורא לך פה היום מעל 12 מקורות בשיעור הבאתי, ספר חסידים, ליקוטי מוהר"ן, רמב"ן עם נון, רמב"ם עם מם, הבאנו פה גמרות, הבאנו פה חפץ חיים, הבאנו משנה ברורה, הבאנו פה מקורות יפים, אולי לא את כולם אני אקריא בשיעור, אבל את התוכן שיש בפנים, כולנו פה צריכים. למה? אני יודע מה אתה עובר. אני בדקה אחת שירדנו ביחד בירידה, הסברת לי, סיפרת לי, הלב שלי נמח אליך, ככה אמרתי, השם ייתן לך ישוע, ודאי לי. אתה רואה אותי מחייך, אתה רואה אותי שמח, מבסוט, נכון? אתה לא יודע מה אני עובר. אני עובר ימים טובים וימים קצת פחות טובים. אתה לא יודע מה אני עובר. אני לא יודע מה זה שיושב מולי פה עובר, ואני לא יודע זה שמחייך פה, אם הוא מחייך בפנים באמת. אני לא יודע. דבר אחד אני יודע, את השיעור הזה כולם צריכים, כי השיעור הזה, הנושא שלו, זה תפילה שבלב. אני רוצה להגיד לך, יקיר שלי ואהוב שלי, אני אומר לך פה שאני יושב מולך אחרי ש... באמת, באמת. אני יודע מה זה לעבור ימים קשים. אני יודע מה זה לעבור ימים שאתה לפעמים חושב ש... אתה לא רואה שהמחר מגיע. שאתה חושב ש... אין תקווה במצב שאתה נמצא בו. ואני אומר לך, שדבר אחד היה עומד שם בשבילי, והוא עמד שם בשבילי, וזו התפילה מהלב שלי. תראה מה אומר הרב. וככה אומר הרב, על הגמרא בירושלמי, עמוד פי דלד, אומר הרב, על הגמרא בברכות, כל המרבה בתפילה נענה. ושואלים רבותינו, הרי אין אדם שלא זקוק לתפילה. לא היה בחיים מצב שכל בריאה בעולם לא התחננה ולא זעקה לקדוש ברוך הוא. כך כל בריאה
אומרת הגמרא בירושלמי, אפילו הבהמה ועוף השדה והחיה נושאים תפילה לקדוש ברוך הוא. דוד המלך כתב לא רק את ספר תהילים שאתם מכירים, הוא כתב גם ספר שנקרא פרקי שירה. שם הוא מביא כל חיה, בהמה ועוף השדה, מה הפסוק שהם מתפללים לקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אדם הראשון התפלל. אפילו קין שרצח את הבל נשא תפילה. אפילו רשעים נושאים תפילה. אפילו אדם בתומה, תראה, אני הולך איתך רחוק. חס ושלום, עושה מעשה לא מוסרי. חס ושלום, עושה מעשה נבזי, שאני בז לו, במיוחד כבעל אישה ואבא לבנות. נבזי בוגד באשתו. אפילו שם, אפילו בקזינו, שזה אחד מארבע שפסולים לעדות מי שמאמר, אפילו מוכר סמים, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבא שלא יתפסו אותי. אבא שיצא לי קלף טוב אבא, שאני נצח עכשיו, אבא, שאני נצח כאן. אין בריאה בעולם, תראה מה כותב הגמרא בירושלמי, אין בן אדם בעולם שלא זקוק, לא נושא, לא צריך, לא מבין שהוא חייב תפילה. גנב, אומרת הגמרא, נכנס לבית שלו שלו, גונב מה שלא שייך לו, ובליבו ונפשו נושא תפילה. מה הוא אומר? אבא, הקדוש ברוך הוא, תצליחני שאני אצליח בגניבה שלי, וההצלחה הכי גדולה שלי זה לא רק בשלל שאני אקח, שגם אני לא אתפס. אתה שם לב שאפילו רשעים, אפילו בתומתם, בשיא השפל של מה שהם עושים, הם נושאים תפילה. מפה הגמרא לומדת, שכל בריאה ובריאה, יודעת אפילו רחוקים, אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש, אפילו רחוקים שברחוקים, שבשעת נפילתם, ובשעה שלא רואים את תקוותם, נושאים תפילה. אתה רואה בן אדם רשע שברשעים, רחוק שבא, אתאיסט בעזה, אומר לי, התחלתי פה להתפלל. אומר על אחת כמה וכמה, המאמין ואשרי המאמין, איך תפילתו לא נושא לשמיים? שהרי קדושי ומעלתה גדולה מכל המעלות שיש בעבריו של האדם, ולא נברא הפה, אלא כדי לשאת בו תפילה. למה יש לך פה? להתפלל. קחו לכם כלל. תשאלו את עצמכם שאלה. אני באמת אוהב אותה? אני באמת אוהב אותו? עד שאלי את עצמך שאלה, אני באמת אוהבת אותה? אתה תשאל את עצמך שאלה, הוא אוהב אותי? אתה לא יודע. אבל אתה יודע איך יודעים שאתה אוהב מישהו? אם אתה מתפלל עליו. אתה יודע איך יודעים אם חבר שלך אוהב אותך? שגילית איכשהו שהוא מתפלל עליך. למה? אומרת הגמרא, איכן מדידת האהבה של האדם כלפי האדם? בזמן שנושא תפילה על כל החסרונות ועל כל היתרונות שישמרו לו. חבר שלך קנה עכשיו אותו, ואתה הולך להתפלל אצל רשבי, ואתה אומר, אבא, אתה תופס פה איזה פינה, ואתה אומר, אבא, אני מודה לך שהבאת על האוטו חדש, איזה כיף, חשמלי, 600 שעות, בלי הטענה רצוף. יא אבא, איזה כיף, שמעתי גם 580, כוח סוס לוחץ על הגז, הצוואר שלו נשאר בצפת, הקדימה של הרכב כבר בקרמיאל, איזה כיף, אבא. אבא, איזה כיף, אני מה זה מודה לך, אבא? אבא, אני מתחנן לך, שמור לו על הרכב החדש, אבא, שלא, למה זה, הרכב הזה מסוכן, שמור לו עליו, אבא. אומר, עכשיו אתה יהודי שאתה צריך לדעת בעצמך, אתה אוהב את החבר שלך. ובחסרונות שלו, אבא, תן לו את מה שהוא צריך, את מה שמגיע לו, את מה שהוא רוצה לטובתו. אתם יודעים, אהוב שלי, מה ההבדל בין גוי ליהודי בתפילה? מה אמרנו מקודם? כל הבריאות כולם מתפללים, ואומרת הגמרא, כולם נענים. יש בריאה אחת בעולם שלא תמיד השם עונה לה. מי? הנה אני אומר לכם, אני אומר לכם שוב, הקדוש ברוך הוא, ככה כתוב, אני קורא לכם את שפת הגמרא. ככתוב, שהשם שומע תפילת כל פה. זאת אומרת, כל פה, השם שומע תפילה שלו. אבל עונה לכולם, ואינו מתיר את תפילה, לא נותן לתפילה, בסדר, אומר אמן, ונותן לך אותה. למי הוא לא אומר אמן? לכולם הוא אומר אמן, לאחד הוא לא אומר אמן. למי לא? מי רוצה לנחש פה צפת? אתם תלמידי חכמים, אתם, מה זה? הארי הקדוש, איזה קדושים אתם? נראה לי זה, שייב, זה נראה לי מענבה, אף אחד פה לא עונה, אה? מי הבריאה היחידה בעולם שמתפללים ולא נענים?
מי מי? מי זה אנחנו? אמת, אתה צודק. אתה צודק ב-100%. אומרת הגמרא, גוי הולך לכותל, אומר אבא, I want Ferrari. Give me Ferrari. בורא עולם עושה איתו הכל, מביא לו פרארי. בגיל 40 בטיול של הפרארי, הוא בתוך הפרארי נשרף. אבל רצת פרארי, קיבלת פרארי. יש שחקן של מהיר ועצבני. הוא כל החיים היה בסרטים של המהיר וגם עצבני. והמהיר והעצבני הזה, כמו בסרטים שלו, רק להבדיל מהסרטים, בסרטים הוא נשאר חי. במציאות יש לו פרארי הייתה לו. בגיל 40, הוא עשה סיבוב באחד הערים בקליפורניה עם הפרארי, ושם הוא נהרג בתוך הפרארי. עכשיו בישראל, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, יהודי קנה פרארי. תקשיבו, אמיתי, תבדקו את זה. הוא לא קנה, הוא היה עורך של מוטו. כן? בקרמיאל הוא היה, הוא היה מתפלל... אז הוא עם פרארי, עלה עם הבנים שלו לפרארי, עשה להם סיבוב בפרארי, הוריד את הבנים מהפרארי, עשה עוד סיבוב ונשרף בתוך הפרארי. לפני שבועיים. בשבת קודש. אומרת הגמרא, שני דברים אל תעשה בחיים שלך. אל תלחיץ את הקדוש ברוך הוא בתפילה. בחיים שלך, אל תלחיץ. שני דברים אל תעשה, אל תלחיץ. מה הכוונה? אתה עכשיו מתפלל להשם. אבא, זכה אותי למצוא זיווג טוב. אבא, זכה אותי למצוא זיווג הגון. זה תמיד תעשה. זוג שאין לו ילדים, אבא תזכה אותנו לילדים. אל תתייאש לעולם, חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, לא נתייאש, אל תתייאש מן הרחמים. תמיד תתפלל, אבל אל תעשה מה? אל תלחיץ את הקדוש ברוך הוא בתפילה, ואל תבקש ממנו משהו דווקא אותו. למה? בסוף מהלחץ יכול השם לתת לך, ולא לטובתך, לצורך העניין. עכשיו איזה בחור רוצה מישהי, והוא אומר, אבא אני רוצה רק אותה, אבא אני רוצה רק אותה, אבא אם לא יהיה אני מת. בסוף הקדוש ברוך הוא נותן לו רק אותה, והיא זאת שורקת אותה, השתבח שם הולד, השתבח שם הולד. אל תבקש, אל תבקש, אל תבקש, אל תבקש, תבקש את הטוב, תבקש מה ש... אל תבקש דווקא. אבא, אני רוצה איזה... לא, אל תלחיץ את הקדוש ברוך הוא. תתפלל, תתפלל תמיד. אבל תדע להתפלל נכון. לכן, יהודי לא תמיד הקדוש ברוך הוא עונה לו. הוא שומע אותו, לא עונה לו. למה? זה לא לטובתך. לצערי, לצערי, אני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי בחור, אני אוהב אותו, רואה את השיעורים שלי. בחור פה מהצפון. הוא התחתן בגיל 19, אשתו הייתה בת 22, 3 שנים גדולה ממנו. היא עד גיל 44 לא הביאה ילדים. 21 שנות נישואים לא הביא ילדים. הוא באמצע השנים חזר בתשובה, והוא נשא תפילה. הוא מספר לי היום, כן, היום בדיעבד, אני מדבר איתכם, היום הוא כבר מבוגר מאוד. היום, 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 הוא בן 68-69. והוא מספר לי שהוא היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר לו, אני מוכן לעשות הכל שתביא לי ילד. הכל אני מוכן לעשות. מוכן הכל, רק תביא לי ילד. הכל תביא לי, אני מוכן לעשות הכל. ככה היה אומר, לא ביקש רק אבא, תן לי ילדים לעבודתו, התברך, אבא. ככה אמר, אבא, אני מוכן לעשות הכל, רק תביא לי ילדים. אבא, אני מוכן לעשות הכל, רק שיהיו לי ילדים. אבא, אני מוכן לעשות הכל, רק תביא לי ילד. לא, זה אסור להגיד. אסור. זה אסור ככה להתבלל. אבא, אני מתחנן אליך, אם זה לטובתי. אם הילד הזה יאבד השם, אם הילד הזה יאהב אותך, יהיו לו מידות טובות, הוא יהיה צדיק, אבא, תביא לי אותו. שנכנס אותו לברית, ואני אעשה לו רק החלק ובר מצווה, והוא יניח תפילין רשי, רבנו תם אחרי הנישואים, ויתחתן בגיל צעיר, ואבא כפר עליך, רק בשביל זה אני רוצה שתביא לי ילדים, שיעבדו אותך, שיהיה לי שמחה, שיהיה לי רעש בבית אבא, שיהיה לי כיף בבית, השקט הזה גמר אותי, תפילה כזאת, ככה מותר להתפלל. הוא מספר לי, בן 68 בצפון, אומר לי, אני מודה, התפילה שלי הייתה, אני שמעתי שיעור שלך, עשיתי שיעור בטירת הכרמל, הוא הגיע מצפון, ממקום אחר שהוא גר בו, והוא אמר לי, דע לך, אני עכשיו יודע למה, בן 68. עכשיו הוא מאוד אוהב את השיעורים שלי, הוא מתחבר לאיזה נושא מסוים בשיעורים שלי. הוא ביום שאשתו ילדה את הילד, הילד נולד בלי דופק, הילד נולד בלי דופק,
ואשתו בזמן הלידה נפטרה. הוא איבד גם את האישה וגם את הילד שהוא חיכה לו 21 שנה. והוא לקח את זה קשה. הוא לקח את זה קשה מאוד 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 מאוד, הוריד כיפה, הוריד הכל, הוריד הכל, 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 עד שעם השנים התבגר וזה וזה וזה, אין לו ילדים. הוא התחתן פעם שנייה, אין לו ילדים. נשוי פעם שנייה, אין לו ילדים. הוא התחתן עם אישה שיש לה שתי בנות, הוא מגדל את הבנות שלה. אבל הוא אומר, אין לילה שאני לא חושב, אין לילה שאני לא חושב על אשתי. אין לילה שאני לא מתגעגע לאשתי. זה אהבת ילדות שלי, זה אהבת הנאורים שלי. זה הבחור לא דתי, מתוק. הוא ככה התחזק לאט לאט עוד פעם וזה. הוא אומר לי, שמעתי שיעור שלך מה מותר להתפלל, יש לי שיעור שנקרא מה אסור להתפלל, מה מותר להתפלל, ואיך מתפללים נכון. והוא אומר לי, התפללתי לא נכון לקדוש ברוך הוא. ביקשתי ממנו בכל מחיר תן לי ילד. הוא אומר, הרב, שלא תבין, אשתי ילדה את הילד, הוציאו את הילד, הוציאו את הילד, שהוא נולד, הוא נולד, משהו, לא זוכר את הסיפור. הוא אומר, החזקתי את הילד בדיוק בדקה ביד, קיבלתי ילד, בכל מחיר. הילד הזה הלך ואשתי הלכה בלידה. הסתבך לה משהו הלידה והלכה. אל תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה יחטה בים, שיהיה לי אבא, אבא, דע לך. אם זה לא לטובתך, אומר השם, אני לא אתן לך. גוי יבקש יחטה, יקבל. יום אחד יצא לאיזה טיול של עינוג, והקריש יאכל אותו לעונג. גוי מבקש, מקבל. יהודי מבקש, לא מקבל. למה אומר השם, זה לא בשבילך? לכן אומרת התורה, כל המרבה בתפילה נענה. מה זה מרבה בתפילה? מה, אתה לא מתפלל? אני לא מתפלל, כולם מתפללים. מה זה כל המרבה? אומר הקדוש ברוך הוא, תראו מראות הגמרא בירושלמי, שלעולם לא יתייאש מהתפילה שלו, אלא ירבה ויוסיף בתפילה. אדם עכשיו בא למסעדה, פה אצל רחם עם שמחה ובניו לצורך העניין, כן? אוכל שם אצלני וטוב המתוקים שלי, אוכל שם אצלהם, הוא מקבל סלט אחד, מה אומר? מה כפרה עליך, מה זה? תביא עוד סלט. מביא לו 12 סלטים, מה אומר לו? תביא לי גם חומוס, תביא לי גם חציל בלדי, תביא לי גם מטבוחה, מרדומה, מקשוקה, פקשוקה, שקשוקה, משקוקה, לא משנה מה, תביא לי את כל הסוגים שיש, תרבה לי, נוצא שולחן גדול. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני רוצה ממך הרבה דברים. מה אני רוצה הכי הרבה? תפילה. תדעו לכם, אחד הספרים שהבאתי במקורות פה אומר, כל הצרות שמגיע לאדם זה כי הוא לא מרבה בתפילה לקדוש ברוך הוא, והשם רוצה את התפילה שלו יותר. אז מה הוא עושה? מפיל עליו צרה כדי שיתחיל לדבר איתו. תראו, אני אבא לילדים. אחד הדברים שיהיו הכי כואבים לי בחיים אי פעם חס ושלום, זה שהילדים שלי יפסיקו לדבר איתי. או שהם לא ידברו איתי. או שהם לא יוצאו לשוחח איתי. אין דבר יותר אהוב אצל הקדוש ברוך הוא משיחה שיש בינך לבינו. התפילה שנדבר עליה זה לא תפילת 18, שחרית, מנחה ערבית. אומרת הגמרא, התפילה שעליה דיברה התורה, זה תפילה שבלב. אומר רבי נחמן, שכל השופך שיחתו מול קודשה בריחו, ונושא תפילה, ודאי שכל המשברים והגלים ממנו עוברים. אתה מאמין? תתחיל לדבר עם השם, תתחיל להתפלל עליו, תתחיל לבקש ממנו. תתחיל להגיד לו, אבא, אני לא יודע איך לדבר איתך, אבא. אבא, אני מתפלל, אני מבקש ממך, אבא. בבקשה ממך. יש לי חבר כבר בן 30 ומשהו, אין לו זיווג, אבא. לא מוצא את עצמו, אבא. אתה יכול בבקשה לעשות הכל בשביל למצוא לו זיווג טוב, אבא? אתה יודע איך אומר הקדוש ברוך הוא, אומר, בידוע אתה שאתה מאמין בי ואתה אוהב את החבר שלך. אני יודע עכשיו שיש לך אהבת חינם. מה זה אהבת חינם שכולם מדברים עליה? מה זה אהבת חינם? המפרשים אומרים, אהבת חינם זה שאתה אוהב אנשים בחיני חינם. שאהבת חינם מתפרשת כאהבה בתפילה שלך עליו, שהיא חינם. אהבה, תפילה זה חינם. אנשים אריתראים, סודנים, באים לכותל. מתפללים, זועקים לכדור, אללה, אללה, אשמע אללה. יש אחד לא מתפלל? אומר הקדוש ברוך הוא, לא שמתי עליך צרה, אלא כדי לשמוע תפילתך. זה מה שאומר, אני רוצה רק את התפילה שלכם. לכן כל המרבה בתפילה נענה, אבל תרבה, תוסיף לי עוד תפילה. מתי פעם אחרונה מישהו פה הלך, ביקש מהשם בלי הפסקה? ביקש, אבא, אני מבקש ממך, אבא, אני מתפלל אליך, אבא, אני מתחנן אליך, אבא, אני נושא תפילה אליך. באים לי אנשים עם כל מיני צרות, התפללת? יש לי בעיות עם הילדים. הלכת להתפלל עליהם?
יש לי בעיות עם אשתי. מה הבעיות? לא, התפללת? עזב, עזב. קודם כל, שאלה ראשונה, התפללת על זה? למי אין בעיות פה באיזה תחום? התפללת על הבעיה הזאת? קמת לקדוש ברוך הוא, אבא, אמר, התחלת לדבר איתו, אבא, יש לי בעיה? אומר הקדוש ברוך הוא, תפתח את הפה שלך, תתחיל לדבר איתי. לא סתם הבאתי לך את הצרה הזאת, אני רוצה לשמוע אותך. אני רוצה לשמוע את הדיבור שלך איתי. אני רוצה שתתקשר איתי. היום אנשים מחפשים תקשרת, תקשורת, תקשורים, מתקשרת, מתקשרים. איזה מתקשרים? אלה מנתקים את התקשורת שלך עם השם. איזה מתקשרים אלה? אתה יש לך את התקשורת הכי טובה לשם, דבר אליו. אתה לא צריך מתווכים. אתה לא צריך לשלם עמלה. ישירות, אבא. אבא, דבר איתי, אומר השם. כל המרבה בתפילה נענה. אני רוצה לענות לך, אבל תדבר איתי. שרה ממנו שהייתה מפרדת להשם שרוצה ילדים, כולם צחקו עליה. וכל יום הייתה מוסיפה עוד תפילה. בגיל 90 קיבלה ילד. אומר השם, למה? אני רוצה את התפילה שלך. אני, סליחה שאני אומר את זה, לא בשביל לקטרג על מישהו ולא בשביל חס שלום, חס שלום. אבל דו לכם, מי שלא מאמין בזה, לא מאמין בכל התורה הזו. מה שהתפילה מסוגלת, שום פעולה ביהדות לא מסוגלת. הנה אני חוזר על המשפט הזה. מה שהתפילה מסוגלת, שום פעולה ביהדות לא מסוגלת. שמעל כל המעלות שיש לעם היהודי, זה התפילה על הקודשה בריחו. אתה פעם מכונה, עמדת, התפללת אליו, לא, לא סידור. לא עכשיו מזמור לדוד ומזמור לתודה. לא, לא, לא מהספר. דוד המלך את הספר הזה כתבו מהתפילות שלו. הוא לא דקלם את זה כמו רובוט. הוא כתב את התפילה שלו. הוא כתב את התפילות של כל... ספר תהילים מיוסד מעשרה קדושי קודשי, קודשי קודשים. גם האדם הראשון כלול בו. כשאתה קורא תהילים, מה זה תהילים? תהילה. אתה מעלל את הקדוש ברוך הוא בפה שלך. אתה מדבר עם השם. מתי פעם מכונה אתה והשם דיברתם אתה והוא ככה לבד? אתה רוצה משהו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתבקש ממני. אני רוצה שתדבר איתי. למה, למה, למה? למה אני צריך לדבר איתך? כדי שלא תראה את מה שקיבלת מובן מאליו. אם אתה תקבל ככה בלי שתדבר איתי, אתה תאבד את זה. אומרת הגמרא, אדם שמתפלל על דבר מסוים ומקבלו, ודאי שהוא ישמור על מה שהוא קיבל. תראה, זוג הורים, 17 שנה, קיבלו ילד. יא, איזה שמחה, איך הם שומרים עליו. ויש בחורים, אני מכיר אותם, הביא ילד ככה מחוץ לנישואים, לא מכיר בילד אפילו, לא מעניין את הילד, למה? זה ככה, בא לו וככה. כשאתה מתאמץ על משהו בתפילה, הקדוש ברוך הוא ישמור לך על זה, אתה תשמור על זה, למה? כי אתה התאמצת על זה. אתה יודע כמה דמעות שפכת על זה. איך אמרה חנה, אל הנער הזה? התפללתי. נשאתי תפילה על הילד הזה. זה, הוזלתי עליו דמעות. אלי הכהן חשב שאני שיקורה. לא, לא הייתי שיקור, הייתי כבר מלאה במים, בדמעות, לא היה לי כבר, לא היה לי קול כבר מרוב שהייתי צרודה. אתה מתעורר בבוקר, אתה אומר, אתה... מילה ראשונה, מילה ראשונה שאתה אומר, זה מודה אני לפניך. אתה מודה להשם, אתה מדבר איתו, אבא, תודה. אתה יוצא לעבודה, אתה התפללת, אבא, תוציא אותי לעבודה, תחזיר אותי לשלום. אתם יודעים כמה אנשים לא חוזרים הביתה היום שיוצאים לעבוד? כמה אנשים עולים על סולם, יורדים מהסולם הזה, נכים, או ישר להלוויה בשעה 11 בלילה. אתה התפללת, אבא, תן לי בריאות, תן לי רפואה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה נראה לך הכל מובן מאליו? למה אתה לא מתפלל אליי? למה אין לך שיחה איתי? תראו רבי נחמן כותב, ואין יותר אהוב אצל קודשי הבריחו, אין יותר אהוב לאבא, מי שבניו מדברים עמו. ככה, אני לא יודע מי פה יש לו אבא זקן. אתה יודע מה זה אבא זקן יושב לבד בלילה? אף אחד מהבנים לא בא אליו, וגם שבאים עושים לו טובה. אבל קח את האבא הזקן הזה. אם יבוא אליו עכשיו ילד, אבא, מה נשמע, איך אתה מרגיש חיים שלי? אבא, אני רוצה לשתף אותך במשהו. מה? ככה וככה וככה וככה, אבא. מה אתה אומר? נשמע טוב. אבא, מה אתה חושב? איך אתה יכול לעשות, אבא? שעתיים אתה יושב עם אבא שלך, אתה משתף אותו. אתה יודע איזה זקן שמח עשית את אבא שלך? אתה יודע, הפכת את אבא שלך לזקן הכי שמח בעולם.
שעכשיו הוא יושב לבד על הכיסא שלו, על הקורסה שלו, אין מי שידבר איתו. ועכשיו הבן שלו משתף אותו, מדבר איתו, שואל אותו לעצתו, אומר לו, מבקש ממנו, אתה יודע איזה זקן שמח עשית אותו? אומר הליקוטי מוהר"ן, אומר הספר חסידים, אומרים רבותינו, ככה קדוש ברוך הוא שנקרא אל מלך יושב על כיסא רחמים, הזקן הזה, הראשון שבראשון, הבורא הברואים. איך הוא שמח שמדברים איתו, שמשתפים אותו? מתי פעם אחרונה ככה התפללת על הקדוש ברוך הוא, שיתפת אותו? יש לי בחור, 15 שנה היה מכור לגרס ולכל מיני סמים. 15 שנה. אמר, ניסה הכל. טיפולים, זה, טיפול רגשי, טיפול נפשי. אמר, בא אליי לשיעורים, כמה שנים כבר. אמרתי, אתה התפללת על השם להפסיק? אתה אמרת, אבא, אני מתחנן עליך, תוציא ממני את הרעל הזה. תוציא ממני, זה גמר אותי בכסף, גמר אותי בשכל, גמר אותי במחשבה, גמר אותי בנפש, זה עושה אותי בבוקר בלי זה עצבני. אתה התפללת, אתה כל היום באת זה וזה, אני לא יכול, קשה לי יצר רע וזה, אתה התפללת? אתה התחננת להשם, אבא, אתה בורי, אתה יודע יצרי, אבא, תוציא את היצר, אתה התפללת? ברוך השם, הוא כבר 6, 7, 8 חודשים, כמה, לא, סליחה, 4, 5 חודשים. מהמלחמה הוא התחזק יותר, ו4-5 חודשים הוא לא נגע פעם אחת, לא סיגריה, לא גרס, לא כלום. איך? אומר, אני, הקדוש ברוך הוא בסוף שמע אותי, רבנו. השם שמע אותי. מה זה תפילת השלה הקדוש? לא מזמן קראנו אותה. מה זה תפילת השלה הקדוש? זה תפילה לילדים. מישהו פה התפלל, מתי פעם אחרונה ההורי התפלל לבן שלו? מתי פעם אחרונה עשית תפילה על הבן שלך, שהבן שלי יהיה לו מידות טובות? לפני כיפה, לפני זקן, לפני כובע, לפני שחור לבן. שיהיה לו אמונה בלב. שלא משנה מה יעבור עליו, הוא ידע שזה גם זה יעבור. כל משבר שעובר עליו, את המשבר הזה שידע שזה, גם המשבר הזה כואב, קשה, לא פשוט, זה יעבור. מתי התפללת עליו שיהיה בעל אמונה? מתי התפללת עליו שיהיה לו מידות טובות? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, הכל משיגים בתפילה. למה עכשיו אנחנו במצב כזה? השם רוצה את התפילה שלנו. יזעקו ישראל אליי, ושמע, אני אתפיל אותם. למה בא ישמעאל עלינו? למה בא ישמעאל עלינו? מי זה ישמעאל עלינו? ישמעאל. כי רק כשהם יבואו אלינו, הוא יתחיל לשמוע הקדוש ברוך הוא את הצעקות שלנו. כי עד שהם לא באים אלינו, אנחנו צועקים אחד על השני. אבל כשבא ישמעאל, אנחנו צועקים אליו. לכן ישמעאל בא עלינו. שישמע האל את זעקות ישראל. למה אומר השם, רוצה לשמוע אתכם? אז אתם לא מדברים איתי, אתם מדברים רע על זה, מדברים רע על זה, עושים רע, צועקים אחד על השני. אני רוצה שלא תצעקו אחד על השני, אני אדאג שתצעקו אליי, מה אני אעשה? אני אשלח את ישמעאל עליכם. פעם יקראו לו נסראללה, פעם יקראו לו נסראללה. זה משנה. מה זה משנה? למה אני רוצה את הפה שלכם? הפה שנועד לתפילה? אוי לו שהפך לפה מקלל. אומרת הגמרא, מה זה פה מקלל? כל פה שלא נושא תפילה בפיו. אתה מקולל, למה? אתה יש לך פה להתפלל, למה אתה לא מתפלל? כמה שיניים יש לאדם? 32 שיניים. למה? כי מה שיש בלב של האדם יוצא לו דרך השיניים, דרך הפה שלו. שיניים יש 32, לב, למד ב' זה 32. לכן איזה תפילה צריכה לצאת מהאדם? התפילה שבלב שלו. צפת. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ככה מביא מדרש תנחומה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, הבו זהירים בתפילה, שאין מצווה אחרת יפה ממנה, והיא גדולה מכל הקורבנות, ואפילו, זה תקשיבו, צפת זה מתנה, זה מתנה. מי שאוהב תורה, מי שמאמין בתורה, מי שחי תורה, מי שצריך ישועה, שמעו מה אני אומר לכם פה בשם התנחומה. אומר, ואפילו אין אדם כדאי לענות, כאילו מה זה אין אדם כדאי? לא כדאי לענות, לא אומר השם, לא מגיע שאני אענה לו, הוא תמה, מתומה, רשע, מרושע, הוא איכסה, אני לא עונה לו, אסור, אני לא יכול לענות לו, הוא עשה כאלה מעשים שהוא גם לא קשור אליי. תראו מה אומר התנחומה, ואפילו אין אדם כדאי לענות בתפילתו, ולעשות חסד עמו. אין, מה אני אעשה איתו חסד? זה רשע. זה כולו, זה צריך רק בדין לקופף אותו. אומר אפילו, ואין לעשות חסד עמו, כיוון שמתפלל
ומרבה בתחנונים, אני עושה חסד עמו, אומר השם. הוא לא רשאי, הוא לא זכאי, יש ביני לבינו מחסום. אבל בגלל שהוא מדבר איתי, ולמרות שהוא רשע, הוא מאמין שאני יכול להושיע אותו, ולמרות שהוא רחוק ממני, הוא מרגיש קרוב אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, והוא מרבה בתחנונים, הוא גם בוכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עושה עמו חסד. למה? שנאמר, כל התפילות של העולם היום בגדר, לא יודע לאן מגיעים. אבל יש תפילה אחת שבטוחה, אומרת הגמרא, שמגיעה להשם. איזה תפילת? תפילת הדמעות, תפילת התחנונים. שנאמר, שערי דמעה לא ננעלו. יש לי שאלה, אני לא יודע פה מי מתעסק בדלתות, ומי פותח דלתות כל 5 דקות או סוגר דלתות, אבל שאלה אחת. כדי שדלת תיפתח, האם צריך שלפחות בלמטה של הדלת תהיה איזה מילי, 2 מילי, לא יודע, 0.5 סנטים אוויר, כן או לא? אם הדלת תהיה יצוקה על כל המקום הזה, כאילו אפשר לפתוח אותו, לא יהיה קצת פתח, אפשר לפתוח אותו, נכון? עכשיו לצורך העניין יש פה דלת, לצורך העניין יש פה עכשיו קיר, יש פה חדר שאתה נמצא בו, ויש לך דלת בטון. אבל כדי שתיפתח צריך להיות איזה טיפה אוויר למטה, נכון? משהו קצת טיפה, לדעת שיהיה, נכון? צריך, אם לא ייפתח. יש לי שאלה עכשיו. אתה יכול לעבור דרך הקיר? דרך הדלת בלי לפתוח אותה? נעולה הדלת. אתה יכול לעבור? אתה לא יכול לעבור. אתה יכול לעבור? אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו נמצאים בכזה מקום היום שכולנו סגורים כזה, בכזה מקום שהתפילות שלנו כבר לא עוברות. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל לדלת הזאת יש את הפתח הקטן למטה. אולי אתה לא תעבור, אולי החולצה שלך לא תעבור, אולי האצבע שלך לא תיכנס, אולי. אולי אם תעשה פו, יחזור לך לפנים. אתה יודע מה עובר דרך הדלת? מים. מים חלחלים דרך הדלת. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אם אתה רואה שהכל סגור עליך ואין תקווה והכל נסגר והרופאים אומרים לך no chance, אין סיכוי, לא יהיו לך ילדים, אתה יש לך רק 2 חודשים לחיות, אין תורמים למוח עצם, אין לך כלום, אתה לא נשאר לך סיכוי. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני רוצה תפילה שלך, יש לך עכשיו הזדמנות להתפלל לתפילה שאני בטוח שומע אותה. זה נקרא תפילת הדמעות, תפילת התחנונים, שכל התפילות יכולות לא לענות, אבל תפילת הדמעה, תפילה בדמעות, נענות ועוברות. למי? אפילו לרשע שאין סיכוי שיעבור. התפילה שלו עוברת. שנאמר ששערי דמעה לא ננעלו. שערים של הדמעות לא ננעלו. בא אליי בחור, אומר לי, רבנו, אשתי באה בכיבוד הורים. מה אני עושה? שמע הרבה שיעורים על כיבוד הורים. כן, אבל לפעמים זה מדליקים אותי, בשנייה אני נדלק. מה אני עושה רבנו? אתה הולך לשמוע הרבה שיעורים? אתה שומע ביוטיוב איזה שיעורים? כן. לא עוזר לך? לא. פללת על זה? מה שאתה אומרת? ביקשת מהשם, אבא, תזכה אותי להיות מכבד את ההורים שלי. תחננת, אבא, תזכה אותי שגם שההורים שלו בסדר, שאני אראה אותם בסדר. תחננת על זה? אומר לי, לא. אמרתי, הולך לקדוש ברוך הוא, תתחיל להתחנן על זה, תבקש, תבכה, אבא, אני רוצה להיות מכבד את ההורים שלי. אני רוצה להיזכר שהייתי קטן, נעלו לי נעליים, קנו לי נעליים חדשות שנקראו לי. אני רוצה אבא להיות מאלה שתמיד זוכים, גם שהם לא טובים אליי, גם שהם רעים אליי, גם שהם פתאום לא מתייחסים אליי. אני רוצה אבא שבאותה שעה שאני אזכור, שהם קלחו אותי וניקו אותי והחליפו לי טיטולים. וכל פעם שעשיתי קצת צרחתי, ישר היה לי מטרנה בפה. אני רוצה אבא, אני רוצה לזכור ש... בשעה שהם מעצבנים אותי ההורים האלה, שהם שלחו אותי לגן, והם שילמו לי על הגן, ועל הצהרון, ועל הפעוטון, ועל הגננת, ועל השמנת. תתפלל על זה, אמרתי לו. תתפלל שהקדוש ברוך הוא ישים לך בפה שלך את התפילה הזאת, שבזמן שאתה כועס, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך לחשוב כמה, איפה, 20 שנה הם היו הורים טובים. אז הם קצת השתגעו עכשיו, מה נעשה? לא, הרב, אתה צודק, באמת ההורים שלי כאן, ההורים שישו וזה. בסדר, אבל זה שמעצבנים אותך, אתה נזכר בזה? וואלה, לא, רבן, תתפלל על זה. תתפלל על זה. יש לי בחורה רווקה בת 43.
הייתה אצל רבנים, כמאות, קברי צדיקים, הכל, ניסתה הכל, מתווכים, מתקשרים. אני הלכה לרבי מאיר, עשו לה הוצאת עין הרע, הוצאת זה, הוצאת עשן, מה לא עשו לה? בת 43. בת 43. אומרת, יא רב, שדע לך, אני ביטלו איתי חתונות. אני ביטלתי בעצמי חתונות. אמרתי לה, התפללת על זה? הלכת לקדוש ברוך הוא, אמרת לו, אבא, תן לי לראות טוב בבחור שלי, לא לפסול אותו על שואה. תן לי, תפתח לי, יש לי בחורה אחת, מה זה? רווקה בת 30 ומשהו. תרומות, רבנים, זה, הוראות קבע, שמנים, כל מיני שטויות, לא יודע, דור הזה משוגע לגמרי, מאפן לגמרי. אמרתי לה, תקשיבי, את התפללת את זה שהשם ייתן לך דעת להבין שלא הכל מושלם בעולם, ואם יש בחור עם מידות טובות לחטוף אותו? ביטלה פעם שידוך בגלל שלהוא יש כלב. ביטלה עם הזה שידוך כי יש לו בחוץ חתולה. ביטלה עם ההוא שידוך כי, אני יודע מה, העיניים שלו קצת מזכירות לתסינים. ביטלה עם ההוא שידוך כי, לא, אמרתי לה, את לא שמה לב שאת קצת מטורללת? כל פעם יש לך סיבה אחרת לבטל שידוך? ואני אומר לה, ואיך הבחור? מידות טובות, כן, מה מעידים עליו בחור זב? לא, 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 את לא יודעת, לא יודעת. כל פעם יש לה סיבה אחרת. גם יש לה רבנים מציעים לה עצות הכי תופל. בחורה בת לא יודע, 30 וכמה, 4, 5, 6, 3, 2. פה, גרה בארץ. היא הייתה לא מזמן באיזה שידוך. הבחור, יש לו כלב של אמא שלו, שהוא שומר לאמא שלו על הכלב, אני יודע מה, יוצא איתו 4 פעמים, 5 פעמים, 3 בלפרוק, אני יודע, אנרגיות. מפריע לה. אמרתי לה, אבל תראי, למה את לא מסתכל על זה שהוא מרחם על הכלב שעושה כיבוד הורים? לא, לא מוכנה שייתן יחס לכלב. מה את כלבה, באמא שלך? אני תראי, הוא התייחס ככה לכלב, מה לכלבה הוא לא התייחס לזה? אתה צחק לי, לא? שוגעת, את שוגעת, את מה? למה את לא רואה את זה? הוא עושה כבוד לאמא שלו. אמא שלו יש לה אהבה לכלב הזה. הכלב איתם כבר 17-16 שנה, את ספרת לי. למה את לא רואה את זה שהוא, יש לו זמן, אם יש לו זמן לכלב, יהיה לו גם זמן בשבילך. אם הוא מטפל בכלב, יהיה לו זמן גם לטפל בך. למה את לא רואה את זה? כך אולי ביחד אתה לא עם הכלב. אני לא בעד כלבים, אני לא איזה, עכשיו יש לי כלבייה בבית, יש את הבח שמולד, אבל למה את פוסלת על זה? ואומרת לי בחור זהב, מה זה בחור משכמו ומעלה, עם תואר, עם תואר הלב, אז למה לבטל? אז מה אני אעשה? תתפלל לי להשם שייתן לך דעת, שייתן לך קצת שכל. שייתן לך קצת מחשבה נכונה, תתפללי, את כנראה, לא יודעת שמה שתפספס שם, תתפללי. כמה צריך, הכל דבר תפילה. הכל תפילות להשם. אתה רואה אנשים שהולכים להבדיל, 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 הולכים לאנוס, לרצוח ולשרוף. קודם כל מתפללים. ימח שימם. למה? אתה רואה, רמך, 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 אתה תמצא שכל בריאה מתפללת להשם. כל בריאה. ואנחנו שכחנו. אז השם נותן לנו קצת סתירות, קצת מכות שנזכר להתפלל אליו. קצת אבא. מתי פעם אחרונה צעקנו לו? מתי פעם אחרונה התפללנו אליו? מתי פעם אחרונה עמדנו, דיברנו עם הקדוש ברוך הוא, אבא, תודה רבה על הילד שנתת לי. אבא, תודה רבה על זה שנתת לי. אתה לא חייב לי כלום, אבא. אתה לא חייב לי שום דבר, אבא, נתת לי תודה. אבא, אני עכשיו מבקש לך מה שנתת לי, תשמור לי עליו, אבא. נתן לך הקדוש ברוך הוא אישה טובה. לא התפללת אולי, פספסת. עכשיו זה הזמן. איך אומרת הגמרא? זמן התפילה הוא לא רק לפני, הוא גם אחרי אם פספס את הלפני שלו. קיבלת עכשיו, עכשיו פתאום אתה רואה, שומע כמה נשים היום, זה לא נשים של פעם, וגם הגברים זה לא גברים של פעם, כן? שלא תתלהבו. גם הגברים זה לא הגברים של פעם, פעם, איפה? העולם משתגע לגמרי. אז לא התפללת על אשתך, וקיבלת אישה טובה מהשם מתנה. התפללת? אבא, תודה רבה. אבא, תשמור לי על האישה הטובה הזאת. היום, איך מישהו בא אמר לי? היום היא טובה, מי יודע מה יהיה איתה מחר. העולם כזה משוגע, פתאום אתה רואה היום אישה, בגיל 40 אומרת לך, אני רוצה להתגרש. על מה את רוצה להתגרש? לא, אני רוצה להתגרש, אבל על מה את רוצה להתגרש? יש לך ילדים בבית, מה את רוצה להתגרש? אני רוצה להתגרש, אבל בעלך בחור טוב, הכל טוב. מה ייתן לך להתגרש? לא, אני רוצה להתגרש, אני רואה את חברה שלי, אני רואה את זה שלי, אני רואה את זה, הולכות, מטיילות וזה, ו... מה, את משוגעת?
נשואה 20 שנה. מה בא לך ג'וק להתגרש? פתאום רוצה להתגרש. בסוף קיבלה גט. היום היא בוכה. לא שמרה על מה שיש לה. במקום ללכת לקדוש ברוך הוא להתפלל אבא, אתה יודע. לא התפללתי עליו וקיבלתי אותו. אבא, איזה חסד עשית איתי. אבא, תשמור לי על בעלי. גם מדי פעם שהוא עובד קשה והוא כמעט לא בבית וזה, אבל אבא, אבא, בבקשה, אבא, שמור לי עליו. אבא, נתפללת שיהיה לנו טיפה יותר זמן. שככה, שגם יש חגים, חול המועד שלא יצא לעבוד, שישאר איתי ככה. תפללי על זה. לא, הוא רוצה להתגרש. מה זה נתן לך? אנשים לא מעריכים את מה שיש להם. אחד הדברים שאומר השם, אתה רוצה לשמר, תתפלל. תתפלל. צפת, אני לא יודע מה אתם עוברים, אהובים שלי. אני לא יודע מה אנשים בבית שרואים את השידור הזה, אני לא יודע מה הם עוברים. אני לא יודע מה כל אחד ממכם עובר, מה חסר לו, מה קשה לו, מה לא מסתדר לו, איפה לא מתאים לו, מה הוא עובר ומה הוא עבר, או יכול להיות שיעבור. אבל אפשר לעבור הכל בתפילה. שם שומע תפילת כל פה. השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. מתי אתה עמדת והתפללת? אתה התחננת להשם בתחנונים. תראו אנשים בית חולים, כולם מתפללים. לוקחים ספר תהילים, לוקחים זה, מתפללים. אומר השם, למה להגיע לבית חולים להתפלל? תתפלל אליי תמיד, תדבר איתי תמיד. שמה שעושה תפילה היא מונעת את התפילה שלאחריה. יש תפילה שאתה מקדים ואומר, אבא, שמור. ויש תפילה שאתה אומר, אבא, תחזיר. אני אביא אותך להתפלל אליי. תתפלל. איזה תפילה? שבלב. אתה רוצה לדעת שאתה יהודי טוב? תתפלל. תתפלל. אתה יודע שחסר לחבר שלך משהו, שעשה תפילה עליו. שעשה תפילה עליו. אני, יש לי חבר טוב, בואו תקשיבו. אמיתי מהחיים. יש לי, תקשיבו, תקשיבו, צפת. תקשיבו מה זה, מה זה חבר. יש לי חבר טוב, טוב. איש קרוב אליי מאוד. הם עשו שבת באיזה צימר. כן, הם היו משהו כמו איזה הורים וילדים. ארבע, חמש משפחות. הם היו איזה 30 איש. אבל היה להם מניין גברים. מה זה מניין? 14-15 גברים היה להם. עשו את התפילה, עשו את התפילה בצימר. באמצע התפילה, לא יודע, לא זוכר, זה השחרית, מנחה, אני לא יודע איזה תפילה, אחד מהאנשים שמעשו תפילה בבית, נכנס לחדר שלו, הלך לחדר שלו, נעלם לאיזה רבע שעה וחזר. הוא שמע אותם עושים עכשיו את ה... כאילו מסיימים, אז הוא חזר בסיום. אז הוא עכשיו מספר לי, הוא שואל אותי שאלה הלכתית. אומר לי, ואם היו עושים חזרה, ואני נעלמתי וחזרתי ובחזרה לא הייתי, האם אפשר לעשות קדושה? כאילו, שאלתי שאלה שאני הלכתית, עניתי לו את מה שעניתי לו. אבל אני, במה התעמקתי? בשאלה למה הוא הלך לחדר. הוא שאל אותי, האם זה שהוא הלך, האם הם יכלו להמשיך להתפלל בלעדיו, האם התפילה שלהם ממשיכה, נגיד גם היו 10 והוא יוצא והם נשארו 9, עניתי לו, הסברתי לו, שאלתי, עניתי לו הלכתית מה שעניתי לו, כמובן, את ההלכה, הלכה פה, אין פה מחלוקות, יש הלכה אחת בזה. אבל אז שאלת אני שאלה, אני לוקח, מוציא את הדבר מתוך דבר, אמרתי לו, תגיד לי, אבל למה הלכת לחדר? אז הוא ענה לי ככה, הוא ענה לי, ככה הוא ענה לי. הוא אמר לי, בזמן שהתפללנו, הייתה תינוקת בסלון. והיא שיחקה שם עם אנשים. והיה אחד שהתפלל שם, צמוד לחלון, שהתינוקת הסתכלה עליו כזה, והוא אומר, אני הייתי מאחורה, ואני ככה קולט שבתפילה מתפלל, עוד לא היה 18. הוא אומר, אני קלטתי שהתינוקת מחייכת לבחור הזה תמיד. והוא אומר, ונכנסתי פתאום, שטף אותי הלב בדמעות, ראיתי שאני הולך לבכות, ברחתי. למה? הוא אומר, כי התינוקת הזאת, הוא אומר לי, זאת הבת שלי, והבחור הזה כבר שנים אין לו ילדים. אומר, ולא עמדתי בזה ככה, אמרתי, אני חייב עכשיו שיש לי דמעות, איך תתפלל עליו שיהיה לו ילד.
אומר, ונכנסתי לחדר שכולי דמעות, וכל התפילה, כל התפילה, אבא, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מגן אברהם, ובלב הוא אומר, אבא, כמו שלאברהם היה, שיהיה גם לא, ככה אומר, ככה התפללתי עליו. אומר אבא, אומר לי רבנו, באותו שבוע, אומר לו, באותו שבוע. באותו שבוע, אומר לי, נרגשתי שמשהו טוב יקרה. הוא אומר לי, הזוג הזה אין להם ילדים מעל 20 שנה. סליחה על מה שאני אומר לכם, אבל הוא מספר לי שהתגלה לו רק עכשיו, שלזוג הזה היה את האיחור הכי ארוך שאי פעם היה מאז שהם נשואים. לא יום יומיים. כמה שבועות הם היו בטוחים שהיא בהיריון. ואומר לי, רבנו, מה הולך פה? אמרתי לו, התפילה שהתפללת היא טובה. היא עזרה, השם רוצה עוד תפילה כזו. עוד אחת כזו. יש לי בחור בשם שרון. לב שלי, אני אוהב אותו, אהבה גדולה. לב, כל הגוף הזה, כל מה שהוא... איך אמרתי לו פעם, מי שיגיד לך שאתה שמן, תגיד לו, אני שמן בלב, תגיד לו. אתה כולך שמן של לב. אתה כל האיברים שלך, כל השומנים שלך, זה לב שלא יכל להחזיק מהגודל שלו מעמד, אז הוא יתפזר לשומנים. הוא נתן לחבר שלו, שלומד איתו חברות, לשבת סנדק על הבן שלו. למה? 12 שנים. 12 שנים. החברותה שלו, כל מקום שהוא הולך, אומר, הדיבור הזה, השיחה הזאת, השיעור הזה, הגמרה הזאת, הדף הזה, הכל, הכל, אני רוצה לזרע של קיימה של פלוני אלמוני. אומר, אבא שלי אמר לי, תתגרש מאשתך, לא מדבר עם אשתי, מה אשתי אשמה? אמא שלי לא מדברת עם אשתי, לא הביאה לי ילדים, ככה אמרה. כולם פגעו באשתי, כולם פגעו בנו. היה בן אדם אחד אומר בעולם, זה החברותה שלי, גדול מני ב-13 שנה. 12 שנה, אומר. אני בן 37, אשתי בת 38. אומר, 12 שנה חיכינו. כשזה הגיע, אמרתי, שאין עודר נדר, שזה יישב סנדק. אומר, את הדמעות שלו עליי, אני ראיתי כמה הוא בוכה. אני ראיתי בחיים שלי. בחיים שלי. אני על הבשר שלי ראיתי. שמה שעושה תפילה, לא עושה שום עון שבעולם. ובזה אני מסיים. אומר הספר הקדוש, חופת חתנים כותב. כך הוא אומר, אח שלי, אחי היקר, תדע, שהדברים האלה של העניין התפילה, עומדים ברומו של עולם. ועמוק עמוק ממצאנו, וקצרה יריעה מלהכיל, שאני לא יכול לכתוב, קצר לי, אין לי הרבה מקום לכתוב, אני כותב לכם בקצרה. אומר, ומכל מקום דדו ששערי תפילה לא ננעלו. אומר, ודע לך, אחי היקר, שהתפילה, והתחנונים, והדמעות שלך, למי שאמר והיה עולם, יכולים להביא עליך את מה שלא ממונך, ולא כשריך יביאו לך. אתה הולך לרופא, אומר לו, קח 100,000 דולר. אומר לך, I can't, לא יכול. אין. המחשבים, הטכנולוגיה אומרת, אין. אתה הולך לשרים, ממזרים בכנסת, אומר לו, צדר לי פתרון. הוא אומר לך, בסיטואציה הזאת, אני לא יכול. אומר חופת חתנים, אומר, מה שהקשרים לא יעזרו לך, והממון לא יפתור לך. אומר, התפילה שלך תפתור. רק התפילה. רק תתפלל. איזה תפילה? בלב שלך. אתם לא תאמינו מה התפילה הזו עושה. ניסים ונפלאות מחולל את התפילה. יש לי בחור קרוב אליי. תקשיב, יגל, אהוב שלי. אהוב שלי, יגל, תקשיב, זה כיף היה לי איתך אתמול בלילה ללמוד איתך. רבע שעה, 20 דקות, ככה, משניות. אהוב שלי אתה. תקשיב.
אמיתי, יש לי בחור, נשמה טהורה, אין לי ידי אנשים בלי לב טוב. בלי לב טוב זה לא אצלי, זה אצל אחרים אולי. לא, אצלי לב, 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 לב. לא יודע, אין, לא מחפשים אמת, שמה אמת, כל אמת. אצלי זה לב טוב, לא לב טוב, לא לידי. שחור, לא מעניין אותי, שחור לבן, צבעוני, צבעי... אתה לב טוב, תהייתי. לא לב טוב, אל תהייתי, אני לא רוצה אותך. בלי לב, אני לא רוצה אותך. לב ענק, יש לו אח. איכס. אין איכס כזה בכל היקום. אין איכס, אני אומר לכם. האיכס הזה התחתן. והוא לא מדבר עם אח שלו 6 שנים. הוא שמע, הוא שומע את השיעורים שלי, הוא גם קרוב אליי וגם שומע את השיעורים הרבה, עוקב אחריי מאוד, הוא איש שאני מאוד אוהב. שבועיים לפני החתונה, אמא שלו מתחננת אליו, אם את אוהב אותי, תבוא לחתונה. אמיתי, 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 אמיתי. אמר לי, התקשר אליי, אמר לי, הרב, אני לא הולך לחתונה שלו, אני לא יכול לסמוך, אני לא יכול, אני לא יכול, זה... הבן אדם הכי רשע בעולם, זה, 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 זה חמאסניק, שיצא מאמא שלי. אמרתי לו, כיבוד הורים לך. לא, לא יכול, רבי, לא יכול, אל ת... אמרתי, תקשיב טוב, כיבוד הורים לך. לך, תקשיב לי. שים העטפה, תהיה בחופה, תשתדל, תלך. תקשיב לי. תן לאבא שלך ואמא שלך, אתה צודק. אתה צודק, רשע מרושע, עשיו. יש יעקב ועשיו מאותה בטן, זה העשיו שלכם. לך. שכנעתי אותו, שלח לי הקלטה של אמא שלו בוכה, אומרת לו, אם אתה אוהב אותי, והנה שמעתי שיעור של הרב שלך, שאמר שיכול שמחר אמא לא תהיה, והלוואי שאם לא תבוא, שמחר אני לא אהיה. שלח לי את הקלטה הזאת. אמרתי לו, תקשיב, תתעלה לעצמך, תיסע. אמר לי, רבנו, נוסע רק לשם שמיים, רק שמח תורים, נסע. על המזל שלו, עולה על כביש אחד, לכיוון ירושלים. זה לפני כמה ימים, כן? לא... תאונת דרכים קטלנית. איכשהו מגיע לכביש, 20 רכבים לפניו אולי, תאונת דרכים קטלנית, הכביש נעצר. החופה 8:30-9, הוא אמור היה להגיע 8:15, לפי הווייז. תקוע, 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 תקוע. בווייז רשום לו עכשיו, היה רצח להיות לו בווייז, כן, רשום לו כאילו, אמור להיות לו הגעה 8:15. מה8:15 רשום לו כבר 9:20, יעני, גם אם תהיה חופה הוא לא יהיה. אח שלו עכשיו שהוא לא בא, יעני. אמא שלו תתמוטט. רצה להפתיע, לא אמר לאף אחד שהוא בא. התקשר אליי, אמר לי, רבנו, נו תגידי, לא מת השם? לא מת השם? אמרתי לו, פלוני, מה קרה? אומר לי, כביש אחד, תאונת דרכים קטלנית. הוא אומר לי, חצי דקה, חצי דקה? אם אני עובר, כאילו, לפני התאונה אחריי, אני חצי דקה מהתאונה, אני 20 רכבים. לא מת השם? אמרתי לו, לא. אז אם זה לא מת השם, מה מת השם? אמרתי לו, לא, זה מת השם. אבל אולי זה ייפתח עוד קצת, מה אתה אומר? אולי השם מנסה אותך לראות, אם אתה באמת, באמת רוצה להגיע. אתה רוצה להגיע? אמר לי, מאוד רבנו. למה אתה רוצה להגיע? לשמח את ההורים שלי. אמרתי לו, מה אתה עשת בשביל זה? אמר לי, הכל! אמרתי לו, אז עכשיו תעשה עוד דבר אחד. תתפלל שתיפתח הדרך, תגיע לחתונה. את זה עוד לא עשית, נכון? אמר לי, לא. התקשר לה אחרי 12-13 דקות. אומר לי, רבנו, איזה ניסים, אתה לא מאמין, איזה חצוף אחד. באו השוטרים, וזה נסו לשוליים, אמבולנסים, ההוא מה זה, נסע אחריהם, עקף אותם. וככה פתאום כולם התחילים לנסוע, אומר לי, רבנו, אני נשבע לך, בי נשבעתי. אמרתי, יאללה, זה הזדמנות. הוא אומר, גם אני עשיתי את זה, פתאום השוטר קלט את זה, אומר, 30-40 רחמים עשו את זה, השוטר קלט את זה, בא לעצור את מי, דווקא אותי! אמרתי לו, כפר עליך, מתחנן אליך, אח שתי מתחתן, אני בדרך לחתונה, אמר לו, תפסה את האחרון, סגר את המקום, סגרו את המקום, זה אומר, אחריו כולם. התקשר, אומר לי, רבנו, אמרתי לו, אתה רואה רבנו, רבוי נשמומנו? תפילה, תפילה פותחת, את כל החסימות פותחת. אם התפללת ואין, זה מת השם. זה השם לא רוצה שתגיע לחמאסניק הזה. אבל התפללת? אתה בכית להשם? אתה אמרת לו, אבא, שמע אותי? אבא, נתחנן אליך? לא עשית את זה. רצית זה טוב, השתדלת מצוין,
לא התפללת, נכשלת. לא ביקשת? איך אני אתן? תתפלל. תתפלל. תפילה זה מפתח לכל חסימה וסגירה. במיוחד תפילה עם דמעות. במיוחד תפילה שבלב. הלוואי צפת האהובים שלי. הלוואי שמהשיעור הזה לקחנו את השיעור הזה, את מה שאני הכנתי לנו להיום. ואני ככה רוצה לסיים. לסיים בדבר אחד קטן. ומכאן בעזרת השם נצא לשבוע מבורך וקדוש. שבוע של בשורות טובות. שבוע שהשם ינצח לנו את כל המלחמות. ויחזיר את כל חיילינו לביתם לשלום. בריאים בנפשם וגופם אמן. קהל קדוש, דבר אחד אחרון לשיעור הזה, אני חייב להקריא לכם אותו מהכתובים. ובעזרת השם נחתום את השיעור הזה בדבר הזה. רגע, רק לפני שאני אסיים. מי שעדיין לא רשום אצלנו בעדכונים, בבקשה עםכם, צפת היקרים והאהובים שלי, תראו כמה כיף לראות אתכם, תראו כמה אתם בן פורת יוסף, כמה כיף לראות אתכם. אני מבקש ממכם, יש לי שיעורים פה בחצור, יש לי שיעורים, כרגע אולי לא בקריית שמונה, אבל הרבה בקריית שמונה, בצפת לא מעט. יש לי שיעורים באזורים שלכם, הרבה, ברוך השם. אם אתם רוצים לדעת מתי יש שיעור באזור שאתם גרים בו, גם בבית, לא משנה איפה גרים, תרשמו מספר טלפון רגע, תכניסו לאנשי קשר לזיכרון של המכשיר, ומיד שלחו למספר הזה הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, אני פשוט רוצה להמשיך את השיעור את הסוף, אז אבל אני לא רוצה לשכוח את זה, כי פעמים אחרונות אני שכחתי להגיד את זה. אני מבקש ממכם, בבקשה ממכם, תרשמו את המספר הזה, 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. שמירו את המספר, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם, תמיד תדעו מתי יש שיעור בעיר, שאותה רשמתם ברדיוס שלכם, באזור שלכם, יעדכנו אתכם כל הזמן. מי שרוצה גם להזמין שיעורי תורה, מספר שאני אתן עוד מעט, אני אתן אותו כבר עכשיו 052-977-1033, אני אתן אותו גם בסוף. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, לעיר, לבית כנסת, לבית שלו, בכל נושא שהוא יבקש, או בכל נושא שאני אבחר כמו הם בחרתי, מקווה שבחרתי טוב כפר עליך אהוב שלי, אה? מקווה שבחרתי טוב. תודה רבה. אני מרגיש שיאל גולן בבלומפילד, שתבח שם הולד. אז מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין במספר 052-977-1033 לרפואת, לעילוי נשמת, לעבדי, לכל הקדשה, לכל מטרה, באהבה. בואו תקשיבו לסוף של השיעור, 052-977-1033. בואו תקשיבו. הנה, אני קורא לכם את זה לפינאלי לשיעור. לא תגידו, לא שמעתם, לא הבנתם, לא מאמינים בזה. הנה אני קורא לכם. המקור הוא ספר חסידים קופלמד. אני קורא לכם. ספר חסידים לא סתם קרא לזה קל. שיהיה לכם קל להבין שזו האמת. תראו מה הוא כותב. הנה אני מקריא לכם, אני רוצה שתקשיבו באוזניים שלכם מה כתב קודש הקודשים הספר חסידים. כותב, יש אדם שאינו זכאי שיקבל המקום תפילתו. לא משנה הגלוש מה כל אחד פה עושה ועשה. לא משנה חיים שלי מה כל אחד מאיתנו עושה. לא זכאי. מה זה אומר זכאי? יש לך עכשיו מינוס בבנק, אתה רוצה להוציא 200, אתה לא יכול, נכון? יש לך מינוס שקל, אתה רוצה להוציא שקל, אתה לא יכול, נכון? אתה לא זכאי. זה אומר ספר חסידים. יש אדם שאינו זכאי שיקבל למקום תפילתו. מי זה המקום? בא למקום כולם, זה הקדוש ברוך הוא. כל המקום הזה שלו, הכל שלו. אלא, בעבור תוקף תחנונים ודמעות עיניו, בעבור שהוא מתחנן והוא מבקש והוא מתחנן עם דמעות מעיניים אשר תמיד בוכה ומתחנן. תמיד שהוא מתפלל זה הוא בוכה ומתחנן. אף על פי שאין בידו זכות, הוא לא זכאי, יותר מזה מוסיף ספר חסידים, אומר. ואין בו מעשים טובים, הוא לא עשה שום דבר טוב. כולנו עשינו משהו טוב. הוא לא עשה משהו טוב אותו אחד. מקבל הקדוש ברוך הוא תפילתו ועושה רצונו. עושה חפצו. מה זה הכוח הזה? כוח התפילה עם דמעות.
בן אדם מתחתן, חושב מתחתן מחר יהיו ילדים. אומר השם, דע לך, אני אוהב אותך שעוד לא הבאתי לך. תבכי על זה, תבכי על זה. אני רוצה לשמוע אותך. אני רוצה שתבין שבשביל לקבל צריך להתפלל. אם אני אתן לך בלי שהתפללת, תבין שהכל מובן מאליו. היום דיברנו על זה בשבת. ילד שמקבל רכב, מתנה, מאבא שלו, בלי שהוא שם שקל, הרכב יראה כאילו היה שבועיים בעזה. הרכב יראה שהיה שבועיים בעזה, עכשיו הוא יצא מעזה וככה נראה הרכב. כאילו חיררו אותו, למה? הוא לא השקיע על זה כלום. ילד עכשיו קונים לו איזה טרקטורון, הוא לא השקיע עליו שקל. והטרקטורון הזה מלא נזקים. הוא יודע, עכשיו אני אעשה מה שאני אעשה, אבא ישלם, אבא יתקן. הוא יחזור לך בארון מתים. למה? הוא יודע, אני יכול להשתולל, אני יכול להרוס, אני יכול לשבור. אבא יתקן. אבא לא רק שיתקן, אבא יקבור אותך עם הטרקטורון שלך, עם הארזדר שלך. תדעו לכם, כלל, כלל. כל אדם בעולם שמקבל משהו בקל, מזלזל בו. כל מה שהוא לא השקיע עליו, הוא יזלזל בו. ושהוא יזלזל בו, הוא יאבד אותו. זה למה שהם רוצה את התפילה שלנו. שלא נזלזל במה שקיבלנו. שלא נחשוב שקיבלנו בקלות את מה שקיבלנו. ילד שעובד ומרוויח ואוסף, ועם מה שהוא הרוויח ואסף הוא קנה אותו, הוא כל נסיעה שהוא יחזור מהאוטו, אפילו יצא מצפת לנוף כנרת, וחזר לצפת 6 דקות נסיעה, הוא ישטוף את האוטו עם וקסים ב-800 שקל. למה? הוא יודע, אני שילמתי על זה. ילד שישקיע וקנה ארזדר, שנת 2007, לא יודע אם יש. ישן? מה זה ישן? יעשה לו. אבל הוא ישקיע על זה כסף, הוא ישמור על הכלי הזה. למה? הוא יודע, אם אני עושה טעות, אני אשבור ציריה, אני אשבור משולש, אני אשלם על זה. אז הוא ישמור על זה. בחיים, מה שלא התפללת וקיבלת, יכול להיות שיקחו לך אותו, כי אתה לא מעריך את מה שקיבלת. השם מה עשה? לא נותן לך לקבל מהר, כדי שתתחיל להתפלל, כדי שתתחיל להתחנן, וכשתקבל, אתה תזכור שלא היה קל לקבל. כי אני עבדתי על זה, אני התפללתי על זה, אני ביקשתי על זה, אני בכיתי על זה. ואחרי שבכית וקיבלת, ודאי שתשמור. בשביל זה השם אומר לך, חכה, תתפלל. מישהו פה מעריך את זה שלך לשירותים? מישהו פה פעם העריך שהוא הולך לשירותים, מוריד מים? סבבה, איזה כיף. מישהו מה, לא. מתי אתה מתחיל להעריך את השירותים? שהם גלים לך שיש לך אבנים בכליות. פתאום אתה אומר, 45 שנה הלכתי לשירותים, פנן. פתאום אבנים בכליות, אתה פתאום מתחיל להעריך, אבא, איזה כיף זה, נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גלוי וידוע לפני... אבא, איזה מתנה זאת שיש שירותים בלי כאבים. יש שירותים בלי צרכות. פתאום אתה מעריך שתלך לשירותים. פתאום אתה מתחיל להתפלל, תפילות. אבא, תודה שהכל עבר בשקט. אבא, תודה שלא היה כאבים. תודה שלא שרף לי. תודה שאני יש לי, תודה שיש לי שירותים. אומר השם, תתחיל להתפלל עליי. הלוואי שאחרי השיעור הזה צפת, למדנו את מעלת התפילה. ולא התפילה לבוא לבית כנסת, להיות איזה צדיק חסיד. צדיק חסד אמיתי זה התפילה שבלב. השם לא רוצה הצגות. להשם נמאס מהצגות שאתה בא לבית כנסת ואתה מתנדנד, כמו נר שאהבה. השם רוצה את הלב שלך. אם אתה נותן את הלב בית כנסת, ברור שיש את הבך שמו, לא דיברתי על זה. אבל השם לא רוצה רובוטים. לא רוצה מנחה, שחרית, מייריב. ואתה בא, אתה... ביי. מראה שהתפללת, מי יצר את התפילה שלך? היא לא תעלה אפילו למנורה המקולקלת בשנדליר. אחד פלוס אחד מחסני חשמל, לא, גם את האחד לא יהיה לך. הגבס, הגבס, אין לו סדקים מהתפילה שלך. אבל תפילה שבלב, אתה תראה את הקירות של הבית, זזים הקירות. למה? כי אתה התפללת מעומק, מעומק הלב שלך. אהוב שני. כמו שאמרנו, כל השיעור הזה יהיה לרפואתו של אריאל נוני בן אריאל נוני בן ענת. שהקדוש ברוך הוא ייתן לך רפואה וחיים. יהיה לך הצלחה בכל. שנזכה לראות אותך מאיר ומחייך. אני מקווה שהשיעור הזה היה בדיוק בשבילך. לפחות אני אומר לך את האמת, הוא היה בשבילי. אריאל, אהוב שלי. מי זאת אחותך פה הצדיקה? מי זאת? השם ישמור אותך.
שם יברך אותך. שם יוסיף עלייך אלף אלפי ברכות וכפל כפלים של אלפים של כפולות של ברכות על ראשך. שכך אהבה שלך לאחיך. תראה מה זה, תראה מה זה אהבת ישראל. אח שלה צריך ישועה, צריך הצלחה ברפואה. ומה היא עושה? מזמינה לו שיעור תורה. יש יותר אהבת חינם מזה? אין יותר אהבת חינם מזה. שמזמינים שיעור תורה, שעושים עוד שיעור, לזכות את ישראל. אני לא יודע לכמה אנשים פה השיעור הזה, איך, באיזה אופן דיבר. אבל אני תמיד באינטראקציה עם הקהל. ואני ראיתי פה פרצופים של אנשים שהפרצוף שלהם מחר אותם. וואלה, הוא מבין, אני יוצא מכאן, הגיע הזמן שאני אתחיל לדבר טיפה יותר עם השם. הגיע הזמן שאני טיפה יותר יעשה שיחות עם הקדוש ברוך הוא. הגיע הזמן שאני אתחיל לפלל גם על עצמי ועל החברים שלי. הגיע הזמן שאני אתעורר על עצמי בדבר אחד אחרי השיעור הזה. לדעת שהנושא הזה חשוב. מעלת התפילה. זה מאוד מאוד חשוב. אני מקווה שאתם שמחים מאוד בשיעור הזה, כמוני. ואני מקווה שאתם שמחים לא פחות בזה שהגעתי לדרוש אותו פה אצלכם היום. שם ישמור אתכם, צפת היקרים. שם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. השם ייתן לכם כמו הלב שלכם, וכל התפילות שלכם ישמעו ויתקבלו, ובזכות התחנונים שלכם, השם ישמע את התחנונים שלכם, ועליכם יהיה נאמר שערי דימה לא ננעלו, ויפתחו כל השערים שתתפללו, ותפקו ותבקשו, ויענה לכם השם בחיוב לטובה ולברכה מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אריאל המתוק, תודה רבה רבה, תודה רבה רבה לכם, צפת האהובים והיקרים. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אני מקווה שנגיע לפה יותר, שנוזמן לכאן יותר, ושנמשיך זכות הרבים ביחד ולהגדיל תורה ולהאדירה. אני מודה לצופים בבית שצופים בשידור הזה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.